אין להם מים? שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מתשע, תצרו תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, תראו מי מתכנסו ובאו, במיוחד בפניכם, מתן פלד! אהלן, מה נשמע? מה קורה? בסדר, ברוך השם. כן? זהו? הכל בסדר? לא, אין איזה משהו מיוחד, משהו? אני מניח שעל הכל אנחנו נדבר תוך כדי, על האתגרים, על התקווה פה ושם. אתה איש רציני, מתן. משתדל, אתה יודע. אתה איש רציני. עם ישראל זה עסק רציני. אי אפשר להתבדח. אי אפשר להתבדח. אפילו בפורים. אבל פורים. אפילו בפורים. בחתונות היהודיות, אתה זוכר, אנחנו שוברים כוס, לפני כן גם שמו... לא, אבל השבירת כוס זה לחורבן הבית. נכון. גם ברגע השיא שלך, אתה צריך לזכור את עם ישראל, את האומה, את הסיפור. טוב, טוב שיש אנשים כמוך שמחזיקים פה את כל העסק שלא יקרוס. יפה מאוד. אטלס. בני ציפה! מה קורה? גמרתי לקרוא את הספר של גליה עוז. או, סוף סוף, מה נשמע? בסדר. מה היא אומרת? הכל בסדר. כבר כל הרעש נעשה. כן. אני לא מבין. איך הספר? הספר? זה ספרון. זה לא רע, זה ספרון. קוראים אותו בשנייה. כן. המון, מאוד מאוד דמגוגי, מאוד מאוד... אבל עשוי טוב. זאת אומרת, כי עובדה היא שכולם קראו אותו. זאת אומרת... אבל זה לא הוגן. שיש משהו שבפנים. אבל היא עשתה מעשה לא הוגן. אבל הנושא... לא, מה זה לא הוגן? לדבר עליו עכשיו, אבל לא נמצא. היא סופרת, היא רוצה להרוויח כסף. תדע לך, בן, אני חושב... אתה חושב שזה בצע כסף? זה לא, הם פשוט רוצים... זה כמו משפחת המלוכה הבריטית, יוצא ספר על משפחת המלוכה הבריטית. היא אגב מאוד דומה, הרי יש הדמות של האחות הגדולה, פניה. פניה. שהיא כאילו המלכה אליזבת. והיא, גליה, זה כאילו מרגרט, המרדנית וכו' וכו'. זה ממש נושא, הספר הזה הוא נושא... יכול להיות בסיס לסרט חצי דוקומנטרי כזה, כמו הקטע. מה, למשפחה? כן. אבל כאילו... זה תמיד עמיד הדברים האלה... איך אתה מתרשם מעמוס? מעמוס? תראה, אני אגיד לך את האמת, הנה, בדיוק הוא אמר שהוא עכשיו כותב ספר. אבל אתה הכרת אותו טוב, לא? וכשאתה נמצא בכתיבת ספר, אתה בהפרעה. בהפרעה, אתה לא יכול שיפריעו לך. אז יכול להיות ש... אתה הכרת את עמוס עוז? אני הכרתי אותו מצוין. הוא לא היה, לא נראה. את הצדדים האלה? לא, אבל ראיתי אחרים במשפחה שהיו כן. לא, ולאו דווקא הוא. מה, היא אומרת שהוא ממש התעלל בה? תראה, אם אתה קורא את זה ממש לעומק, אתה רואה ואתה מנסה לראות, ככה, לראות איך, מה כתוב פה. אתה יודע, כי יש לפעמים מורים שמרביצים. אז אני יכול להגיד שגם אני עברתי, אני יכול לכתוב בדיוק אותו ספר על אבא שלי, מנוחת רועדן, אבל אני לא אכתוב. שירביץ לך. כי זה ככה, זו הייתה הדרך בתקופה שלנו. לא, אבל היא טוענת שהוא התעלל בה. שאנחנו היינו ילדים לחנן. היא טוענת שהוא התעלל בה. בסדר, אני גם יכול להגיד שאבא שלי התעלל בי. אבל הוא לא עשה את זה בשביל להתעלל, הוא חשב שככה צריך לחנך ילדים. אתה לא מתרגש. כשאני גדלתי בצפון תל אביב, לא במקום פרימיטיבי כביכול, אבל כן פרימיטיבי. לא, לא שמתי לב. ושם האימהות, אני זוכר את האימהות של השכנים, היו מוציאות חגורה ומרביצות לילדים ככה עם חגורה. נו, אז כל הילדים עכשיו בישראל יכתבו ספרים על שהאימא שלהם או אבא שלהם התעללו בהם, די. זה פשוט, אבל זה מוסיף למיתוס של עמוס עוז, זה רק יוסיף לו, זה לא יגרע ממנו. אבל לוותר על שטחי מולדת בשני הרעיון. בני ציפר, תודה ששיתפת אותנו בקריאה שלך של ה... המון זמן נתת לו. וואו, מגיע לו. בני ציפר, כל מיני שיוכים לספר בבית ספר, שמדברים על ספר, יש לזה כזה שם... יומן קריאה. יומן קריאה או משהו כזה, בסדר. אפרת פינקל! אני לא גדלתי כבר בדורות המתעללים, אני גדלתי בדור שכבר היה אסור להרביץ. אבל את גדלת בבית חרדי ארדקור. חרדי? אחלה, אני גם יכולה להגיד שאבא שלי התעלל בי, אבל זה פשוט לא נכון. אבל אם תכתבי ספר, זה יהיה כתוב... תשמע, אם יהיו חסרים לי חומרים, אני בטוחה שההורים שלי ישרו קו עם הזה. לא יודעת, כל מה שמטריד אותי עכשיו זה שאין לי תחפושת לפורים. באמת? כן. זה הכי, זה הסוגיה הכי בעיניי קשה של השבוע. אבל לא מרגישה שאת קצת חיה בתחפושת? אתה יודע שבדיוק מלך זילברשלג צייץ היום שאין לו תחפושת לפורים, כולם אמרו לו, אתה מתחפש כל השנה. אז כן. אז יצאתי כאילו... לא, לא. לא, חלילה. חלילה. פשוט אולי קצת פחות מקורי. הבנתי. אולי. תודה שגרמת. ואני פה בשביל זה. תודה. אני פה בשביל זה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא איתנו ג'וש בריינר, המכונה סליפי ג'וש. כן. ערב טוב לעת תביעה מספר 173. 193 לדעתי, לא? בנימין נתניהו, מדינת ישראל נגדו. שלום לך, ינון מגל. מה נשמע? איך אתה? ברוך השם, תשמע, התחלתי את פורים. נו, לא שמנו לב. מהבוקר אני בחברותות לומד על חג פורים. כמה שתית מהבוקר? בוא תגיד. בוא, הביאו לי בקבוקים, אל תשאל, וכשמים שפורי, אתה בא ללמוד חברותה, אתה חייב לשתות. לא הבנתי את הקטע. בסך הכל פורים, מה קרה? מה הדרמה? אני לא מבין.
יש לנו תוכניות בערב, יש לנו תוכניות בבוקר. רבותיי, בואו נתחיל. אנחנו רוצים שהאוכלוסייה שלנו, ככל שהדבר ניתן, תהיה מחוסנת לחלוטין. זה גם נותן לנו הגנה לפני המוטציות שאנחנו מכירים היום, אבל יתכנו כמובן מוטציות חדשות. ובעזרת השם, בעזרתכם, אנחנו נעבור את פורים בשלום, כדי שנוכל לחגוג יחד את הפסח. בפסח הזה נשאל שוב, מה השתנה? מה נשתנה הלילה הזה? והפעם נשיב, הלילה הזה כולנו מחוסנים. טוב, רבותיי, אין מה לעשות. בפורים התחלנו, בפורים בעזרת השם נסיים. אני מבקש לשמור על ההנחיות, לא להתקבץ, לא להתקהל, לא לעשות מסיבות מחתרתיות. אני כבר הזמינו אותי למסיבה מחתרתית ואני לא מתכוון ללכת. מצוין. מה איתך? אני רוצה לספר לכם, מכיוון שאני קורא את העיתונות הזרה, ראש עיריית... ראש עיריית העיר, ראש העיר של העיר הגרמנית הלה, הלך בקומבינה להתחסן. הלך לקומבינה להתחסן, כי מותר לחסן בגרמניה רק את בני ה-80 ומעלה. הוא הלך, למחרת, המשטרה הפדרלית הגרמנית דפקה בדלת שלו, הכרימו לו את כל מה שיש לו במשרד, והוא עכשיו עומד למשפט. הוא נעצר ועומד למשפט בגלל שהוא לקח חיסון אחד. ולנו יש פה, רוצים שיבואו, רוצים שיבואו. מי שלא מתחסן, באמת, הוא טיפש ברמות שאין לתאר. כולם פה התחסנו, נכון? אני... את התחסנת? התחסנתי. שני חיסונים? לא, מנה ראשונה, לא הספקתי עוד. כל הכבוד. כן. אני אומר לך, מי שלא מתחסן, הוא טיפש, אידיוט, וחמור מזה, הוא רוצח פוטנציאלי כי הוא מסכן את כל הסובבים אותו. יש לנו פה הזדמנות מדהימה להיאבק בדבר הזה, לצאת מהמשבר הזה. אני לא מצליח להבין את האנשים... אתה תלך למסיבה מחתרתית, ג'וש בריינר? לא, ברור שלא. אני גם, אני, קודם כל, אני גם לא, אני אגיד מילה למשטרה. אל תאמינו למשטרה. האכיפה מחר... אני לא אוהב את האטיטיוד הזה שלך, תדע לך. אתה נגד המשטרה כל הזמן. אני ראיתי את המשטרה במשך שנה. ההתנהלות שלה הייתה מתחת לכל ביקורת. אני לא מצפה שעכשיו, בחג הזה, שכולם יוצאים החוצה, רגע אחרי תום המשבר עם החיסונים, משהו פה ישתנה. אנחנו נראה בדיוק מה שראינו כל התקופה האחרונה. רגע, מה מתחת לכל ביקורת? היא לא הייתה מספיק פתוחה? ברור. אז מה רצית שישימו אנשים בכלא? ברור, לא בכלא. לא הייתה אכיפה במגזר החרדי, זה ברור. בסדר. לא הייתה מספיק אכיפה במגזר הערבי, זה ברור. אנחנו לא תראו תמונה שונה בימים הקרובים. לא הייתה אכיפה במגזר החרדי, היו מכות. סליחה, אני ברגע ששמעתי שיש עוצר לילי בפורים, שאגב, אם שואלים את דעתי, אני בעד העוצר הזה, ואני חושבת שזה גם נורא נכון שיבחינו בין היום ללילה. כי בלילה צריך עוצר לילי, כי יש את כל המסיבות וכל הבלגן, ובבוקר זה כבר סעודות משפחתיות, שברוך השם נראה לי שלאור החיסונים והכל, אנחנו באמת במצב שכבר די מאפשר את הסעודות המשפחתיות. אגב, אנחנו רואים פה הזמנה לחגיגת פורים בהבימה. בכיף שיהיה, כן? לא הזמינו אותי לשום... מזל שאין תשעים יותר. אין תשעים יותר. אבל לא, אבל איך ישר חשבתי כשאמרו, וואי, עוצר לילי וזה, נזכרתי כאילו במראות האלה של העוצר הראשון, והאם עליה מכות שהלך בין המשטרה לחרדים, והלב שלי פשוט דפק שבעזרת השם... אל תשחקי אותה פה, לא הייתה אכיפה במגזר החרדי, לא הייתה אכיפה בבני ברק, זה כבר מוכח במספרים. המשטרה לא הייתה קיימת, לא בבני ברק, לא במאה שערים. זה לא אכיפה, רק מכות. אולי באמת כדאי, קצת פחות מכות. מתן פלג, בבקשה. אני רוצה להסב את תשומת לבכם על משהו. מה אנחנו תמיד שומעים על בנימין נתניהו? שהוא נכנע לחרדים, נכנע לחרדים, נכנע לחרדים. פתאום אני חושב על זה שראש הממשלה, גם בחגי תשרי וגם בחג הפורים, עומד על רגליו האחוריות, ואומר, אני רוצה פה סגר. אז, ואין חגים, אין דבר יותר חשוב לחרדים מלחגוג לחגים ולקדש אותם. ולכן, עוד טיעון של השמאל קורס לנגד עיניכם. מה קורס? תגיד, אתה נורמלי? אתה היית פה, ראית איך המשטרה התנהלה? תחת ראש הממשלה נתניהו? מה, אל תשחק לי אותה, כל דבר פה שיר על אלי נתניהו. אם המשטרה גם מתנהלת יותר בקשיחות, אז אתם, לא אני. אתה יודע איפה המשטרה התנהלה בקשיחות? אנשים היו פה צורגים שהמשטרה היא כמו בגרמניה. אתה יודע איפה המשטרה התנהלה בקשיחות? איפה המשטרה התנהלה בקשיחות? איפה שקל. בכיכר דיזינגוף. לא, זה נכון. די, נו. שם ראיתם החומים באופן שבוע. אגב, השערוריה היומית, אגב, אצלכם, כן, אצל השמאל, הייתה שנתניהו, הנה גילי כהן מצייצת, דיווחנו בחצי היום לא פחות מ-19 מדינות צפויות לקבל חיסונים מישראל. רשימת המדינות כוללת בין היתר את קפריסין, מאוריטניה, מה זה ש... הונגריה, הונגריה, הונדורס, גואטמלה, צ'כיה, מלדיבים, טוב, נו, וכו, וכו, וכו. כל מדינה תקבל בין 1,000 ל-5,000 חיסוני מודרנה. עד עתה לא ברור באיזה פורום התקבלה ההחלטה להעביר את החיסונים הללו.
לא, גילי כהן, לא, גילי כהן, מועצת העיתונות תקבל את ההחלטה הזאת, העיתונאים יקבלו, כן? וואו, זה דבר... אתה לא... קודם כל, נפריד בין שני דברים. ההחלטה לתת חיסונים יכול להיות שהיא חכמה, אבל את ברור לך שהיא צריכה להתקבל באיזשהו פורום מסודר? לא ברור לך דבר כזה? לא. מה שביבי מחליט. לא, כי מה שהוא הסביר, ביבי, זה שכל המדינות האלה נתנו לנו תמורה שהוא לא יכול להגיד מה היא. יכול להיות. אוקיי, זאת אומרת, הוא נותן להם כמה חיסונים. אז שנדע איך זה מתקבל. זה מוסיף רק משמעתו של ישראל. הציבור זכאי לדעת איך ההחלטות מתקבלות? הנה, הוא אמר. בבקשה, אני לא שמעתי אותו אומר. השאלה מי הבלם ולמה. תשמע, יש את ה... המערכת המשפטית היא מי שרוצה פה את ה... מה קשור עכשיו המערכת המשפטית? כי זה מה שנאמר פה. אז לא שמעת חדשות בדרך לכאן. כל הנושא פה זה האם היועץ המשפטי לממשלה יאשר את זה, ומה המערכת המשפטית תאמר על זה. ופה, עכשיו, כולם צודקים מבחינת... אגב, אני מבסוט שראש ממשלה במדינת ישראל, לא משנה מזה, הוא תחת איזונים ובלמים. תראה לאיזה מצב הגענו, אנחנו מחלקים חיסונים לכל העולם. ונהפוך הוא, היהודים מחלקים לכל שונאיהם בעולם. איזה יופי, תראה לי בבקשה את קריים מיניסטר, תסתכלו. שמים הרע מול מופע של נאשם בפלילים, אלברט בורלה, מנכ״ל פייזר, אמור להגיע לארץ וימצא את עצמו משמש כניצב עבור נתניהו בחגיגות שלפני הבחירות. הוא אמור להגיע עוד שבועיים לארץ, כן, מנכ״ל פייזר. פייזר מאוד רגישים לביקורת ציבורית, חשוב להציף את המטה שלהם בהתנגדות לביקור. מוזמנות ומוזמנים להסביר ולהביע ביקורת בתיבת המייל הבתים. לאן תגיעו? לבוי כבר. לאן תגיעו? משוגעים, משוגעים. עוד מעט תגידו שלא יביאו לנו חיסונים. משתגע מהאנשים האלה. זה לא יעזור, הם יכולים לעשות מה שרוצים. העולם רואה, כל העולם קמה לקבל חיסונים. מדינות מערב אירופה, מדינות מפותחות, אנשים בהיסטריה שהם לא מקבלים חיסונים. אבל זה לא רק זה. אז זה לא יעזור כל ההפגנות שיעשו. אבל זה לא רק זה, כי בסוף אתה יכול לומר, תראה, מדינת ישראל מדינה קטנה, זה לא כמו גרמניה, אז עובדה שבטח החיסונים מגיעים לכולם. פה זה יותר מזה, זה מערכת, כל המערכת המדינית, המערכת הרפואית, עובדים טוב. יש מדינות באירופה שמקנאות, מקנאות במדינת ישראל. לא, אני כנראה חייתי במדינה אחרת. נכון, מה אתה מדבר? קופות החולים, יש לך עמדות לקבל חיסונים. בארצות הברית אתה צריך לצעוד 10 קילומטר בשלג. בוא שנייה, נראה מי צייץ. אפשר לראות מי צייץ. מי צייץ. מי צייץ? חיים אלקסלסי, חדש יורדים מרחבי העולם, מעלים דרישות כלפי ממשלת ישראל. עצומה למדינת ישראל לספק חיסוני קורונה לאזרחים ישראלים החיים בבריטניה. גם אנשים בקפריסין יצרו איתי קשר שהם רוצים להתחסן, הם לא רוצים להיכנס לבידוד. מה אתם אומרים? לחסן את הישראלים היורדים או לא? בוודאי, בוודאי, בוודאי. קודם כל, יש, בכלל, אם אנחנו מסתכלים על הרעיון של מדינת ישראל, כאילו מדינת ישראל קמה כדי להגן על יהודים. לא משנה, זה פעם אחת זה להגן עליהם מאויבים, פעם אחת זה להגן עליהם מנגיפים, זה פחות משנה. יש יהודים ברחבי העולם, צריך להגן עליהם. וחוץ מזה, יש פה אינטרס של המדינה. כי הרי מה, אזרחי ישראל שחיים בחול, מן הסתם, מבקרים בארץ יותר. לנו יש אינטרס שככל שיותר אנשים ייכנסו למדינה... איזה מצב נפלא אנחנו. מדהים? בעיניי, נכון? באמת, ברוך השם, פוטפו, משהו אחד טוב במדינה שלנו. קודם כל, אזרחים לפני כולם, זה ברור. אבל אני אפילו תומך בלתת חיסונים לפלסטינים, שוהים חוקיים בישראל, גם להם לתת חיסונים. לעובדים או לכל הפלסטינים? רגע, אבל שמעתם... ל-70,000. אבל שמעתם מה החדשות, שרצו להכין בהר הבית, לפני הרמדאן או בזמן הרמדאן, בתפילות, להקים כזה מטה חיסונים, תחנת חיסונים, והרשות הפלסטינית והוואק מתנדבים בתוקף לכך. שימו מחוץ לשערים. ערבים תמיד התנגדו, כי מוקאוומה, ההתנגדות, זה חלק מהתרבות שלנו. קודם כל להתנגד. אבל עכשיו, היום יצא קמפיין כבר חזק של המשותפת. יש לך את זה ביותר גזעני? שקורא לכל האזרחים האנשים. הערבים תמיד לא ערבים כללים. משתגע. תקשיבו, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. חוזרים עוד מעט. יש לנו מלא עניינים פוליטיים. תהיו איתנו. ביי, אוהב. סליחה שאני קוטע אתכם, אבל יש לנו תוכנית, תודה. מוטי מיכאלי כותב ויושב עם אשתי וצופים בפטריוטים. כל פעם שאתה אומר אוהב דקל, היא פשוט מתפקעת מצחוק ואומרת לי, רק בשביל זה שווה לצפות. זהו, רק רציתי לשתף, ובלי קשר אחלה תוכנית, גם להייטקיסטים, יזמים, בעלי תואר שני במדעי המחשב כמוני, מה שנקרא בבון מצוי. מוטי, אוהב דקל. החלק הפוליטי, הגענו. בסופו של דבר, אנחנו לא נשב בממשלה שברשות השמאל, אין לנו בעיה שלפיד ישתתף בממשלה,
והברירה בקלפי בסוף בסוף זה או המשך הדשדוש עם נתניהו או שינוי וזינוק בהובלה שלי. הבחירות האלה... טוב, איך שאני מבין את מה שהוא אמר, יש פה רק אופציה אחת. או שהוא הולך עם ביבי, אם אנחנו מתייחסים ברצינות ושהוא עומד על המילה שלו, כן? או שהוא הולך עם ביבי. נקודה, סליחה, לא להפריע כרגע, הטלנט מדבר, שנייה. או שהוא הולך עם ביבי, או שהוא הולך עם גדעון אחרי הבחירות, כבלוק משותף לנשיא, והם אומרים, אנחנו ראשי ממשלה ברוטציה, לפיד וכל השאר, כל השמאל, ליברמן וכל אלה, אתם רוצים, תצטרפו, ואז יש את הבלוק של בנט אבתיסאם, אוקיי? בלי המשותפת. מה אתם אומרים? תתעוררו, תתעוררו. נראה לי כולם פה בהלם מהאינדוס שעשית עכשיו. למה זה באוויר? לא, אני כאילו בהלם, לא, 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 את האופציה. אני אפשר אותך, מתן פלג. אחד, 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 אני מבין שזה מרגש אתכם. מתן פלג בהפתעה, הוא מופתע פה. ג'וש, בוא תתעשה. אני אגיד לך מה קורה, יש מישהו או כמה אנשים שמאיימים להפיל את המלך, את המשיח, את האלוהים, את ראש הממשלה בנימין נתניהו. עכשיו, יש פה דרמה, נתן פלג לא יודע איך לאכול את זה. פתאום יהיה פה בוש, פתאום אולי יהיה פה מהפך, פתאום. תשמע, זה יכול לקרות, מתן. בואי, בן. רגע, תנו לי להגיד, תעניין, אתה מבוגר. האופציה השלישית, נציג בלפור, שלא הצגת, זה שיהיו בחירות חמישיות, באשמת האנשים האלה, שלא רוצים לשבת עם זה ולא רוצים לשבת. אבל רגע, באיזה זכות אני מדברת פה? אתה הטלנט, אתה המבוגר, באיזה זכות אני זאת שמדברת? את האישה. האישה, אתה מדבר, מתי, דבר, דבר. לא, אני עכשיו לא לוקח סיכון, בבקשה. דבר, דבר. לא, אני מתעקש. לא, אני כאילו רואה פה איזה צעד די גאוני של נתניהו. כאילו נראה שבנט נפל באיזשהו פח, שנתניהו הוביל את בנט למין מקום שהוא כאילו חייב להכחיש בציבור שהוא לא יישב עם לפיד. נו, אז מה קורה? אז או שתהיה פה ממשלה של נתניהו בלוק מה שהוא מכנה ימין על מלא, או שאני לא רואה עוד אופציה להרכבת ממשלה, ומה שנתת פה באמת בא אליי בהפתעה, חייבת להגיד. אגב, אני נורא רציתי, להבדיל מהרבה אחרים, אני נורא רציתי שהמפלגות הגדולות בישראל יהיו גדעון סער ונתניהו. למה? כי אמרתי, קרב בין הימין זה הרבה יותר מעניין היום מאשר מה שהשמאל אידיאולוגית יכול להציע ממילא. אבל כשאתה מסתכל על המספרים, אני מה שאני רוצה בתכל'ס זה יציבות. כאזרח, אני רוצה יציבות. וכשאתה מסתכל על האופציה של 61 ימין על מלא, מה שנקרא, זה הומוגני, זה אפשרי, זה טוב למדינה. ועוד פעם פרטאץ' כזה של ממשלת קורונה עם שמאל וימין ביחד, זה לא הוכיח את עצמו. אז בפעם הקודמת, אז למה שיוכיח את עצמו עכשיו? קודם כל, במיקרוסקופ אתה לא יכול למצוא הבדלים בין המפלגה של בנט למפלגה של שר. זה צריך להגיד, בסוף אין ביניהם שום הבדלים אידיאולוגיים, זה אותם אנשים, אותם פרצופים פחות או יותר, אתה יכול לדעת איפה יועז הנדל נמצא, איפה צבי האוזר נמצא, איפה הילד שקד נמצא, אתה יכול להיות בקלות במפלגה של שר, ולכן אני מניח, כמו שאמרת אחרי הפריאות, הם יחו כבלוק אחד. אני חושב שזה מה שיקרה. ברור, זה ברור. זה ברור, הם רוצים להדיח את ראש הממשלה, זה המטרה שלהם. מצד שני, אגב, שר כן סוחף הרבה קולות מהשמאל, כך אומרים. נגיד, נגיד. אבל בסוף הוא איש ימין. עכשיו, צריך להסתכל על הדברים בצורה, לדעתי, בצורה מאוד מאוד ספקנית. אנחנו לפני בחירות, בנט יגיד כל דבר עכשיו כדי לדחוף... אתה לא מתייחס בלי זה ברצינות. אני לא מתייחס לזה ברצינות. אם תהיה לאפשרות להקים, ללפיד להקים... זאת אומרת, כולם משקרים. אני לוקח את זה כברירת מחדל 30 לפני בחירות. אני לא מאמין לאף מילה שאף אחד אומר. אבל מאוד מפתיע אותי כאן שינון ולא ערוץ 20 לא הביאו את האמירה המזעזעת של ראש הממשלה היום, שהוא קינה את הממשלה הפריטטית ואת כחול לבן כתחלואה. זה היה פה, הייתם פותח אם זה היה בדיוק כפוך. זה מזעזע, מה שאתה אומר, אני לא שמעתי את זה. די, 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 די. זה ממש פוגע בי, זה פשוט מזעזע. בואו נראה את ראש הממשלה. גדעון ובנט, אלה כל הזמן מתחפשים. כל הזמן. הם אומרים, אנחנו לא נשב עם לפיד. הם עוברים מאולפן לאולפן, אנחנו לא נשב עם לפיד, לפיד לא יהיה אצלנו, הוא לא יהיה ראש ממשלה. שואלים אותם, מה אתה אומר על מזג אוויר? אנחנו לא נשב עם לפיד. בערב, מה יש לך להגיד על המצב הביטחוני? אנחנו לא נשב עם לפיד. הם מוכרחים להכחיש את זה, ואתם יודעים למה? הם לא יכולים בלי לפיד. טוב, מרוב שהתרגשנו מזה שהוא אמר תחלואה, בכלל אפילו העורך לא הכניס את זה, מרוב שזה כאילו דרמטי. אבל זה היה בו דרמטי. בני ציפר, בבקשה, תאפס אותנו. אוקיי, קודם כל הוא נתן פה כרגיל, זה לא... זה השקת קמפיין הליכוד. נהדר, נהדר. עכשיו, הוא... מה, אתה חולה עליו ברמות... אני חולה עליו, נו, בסדר, כמו כל עם ישראל. כמו רוב עם ישראל, אני חולה עליו. לא יאמן, בני. לא יותר מכל עם ישראל. בסדר להעריך אותו, נתניהו עשה... לא, הוא לא מעריך אותו, הוא חולה. לא, אני חולה.
חולה עליו. אני חולה עליו, כי בגלל שהוא היחיד פה שיודע, יש לו גם הומור, וגם יודע, הוא יודע לדבר, יודע להביא הישגים, עזוב. אין כמוהו ואין לו אלטרנטיבה, וכל האחרים זה חגבים. בסדר, הוא יודע לדבר. אבל העניין המילה הזאת שהוא אמר על התחלואה, הוא התכוון, לפי כל מה שכולם הבינו וגם הוא הבין, שהוא רוצה שתהיה ממשלה בלי רוטציה, בלי זה, ושלא תהיה תחלואה. זאת אומרת שלא, שהממשלה תוכל לטפל בקורונה בצורה רצינית, בלי כל הזמן. אתה יודע מה זה מזכיר לי? עכשיו, רגע, סוגריים. יאשה, הוא אמר את המילה הזאת. זה מזכיר לי את בן עברי. תמיד יש הזדעזעויות בשמאל. ואני שוב מבקש. לא להזדעזע, לא להתרגש מההזדעזעויות בשמאל. זה כמו בן עברי, בימים אחרי הדרשות של הרב עובדיה, היה עולה לשידור, מנסה לפרשן, כדי שהוא קרא לו רשע, או אמן, או כל מיני דברים, אמירות מדעדות של הרב עובדיה. באמת עובדיה יוסף היה אדם נהדר. שהתחלואה, הוא התכוון לתחלואה של הקורונה, לא לתחלואה של... אבל גם ההתחלואה של... מתן. אבל גם הזעזוע הזה, שעכשיו אני מבין שמחר יהיה זעזוע, זה זעזוע מזויף, כי להגיד אגב תחלואות על כל מיני דברים, זה דבר שהוא לגיטימי, זה בסדר להגיד את זה. לא, אם זה נתניהו אומר אסור. על בני אדם. אפרת, את רוצה להגיד משהו? אני אהבתי מאוד את השקת הקמפיין, כי ראינו אגב עד עכשיו, היה קמפיין, הליכוד הייתה לו איזה טקטיקה כזאת, שחלק מחברי הכנסת הוא משאיר אותם מאחור, מה שנקרא, לא נותן להם לדבר לו זה, ברמה אישית מאוד מאוד התגעגעתי לו, סנאט מרק. ובאמת הקמפיין הזה, זאת אומרת, נתן לכולם אפשרות להתראיין ולבוא לזה. מה עם בני גנץ? וזה כיף, זה ממש כיף. מה עם בני גנץ? שנייה, לפני בני גנץ, מרץ גם השיקו היום איזה סוג של קמפיינון. היינו שגרירים בדרום אפריקה, לא ניתן לזה לקרות גם כאן, אחרי אנחנו תומרים במרץ, זה כל מיני בכירים לשעבר במשרד החוץ. טוב, בסדר, נו, אוקיי. תכה, אני היום שקלתי... שמחת סקנטי בראש חוצות. אני שקלתי להציב היום לבני גנץ, פתאום אמר לי בראש, תשמע, חייבים כאילו מה, הוא התפרק, כל הקולות ילכו לי... רק זליקה. ואז אמרתי לעצמי, תשמע, מי תוקע כף לידי שהוא לא יצטרף לנתניהו ביום של המחרת? אז אני לא, באמת לא מבין את ה... אבל מה אתה אומר על מה שעושים לו? מה שעושים לו? מה עושים לו? מבקרים אותו השכם והריב, וזה שהוא שיקר ליותר ממיליון בוחרים בפנים. עכשיו, איך הוא מצפה לקבל את האמון של הציבור? רגע, אתה לפני 5 דקות, 7 דקות, אתה אמרת שלפני בחירות אתה לא מאמין לאף אחד, כי זה לפני בחירות. אבל הוא גם היה אותו דבר, הוא אמר, אני לא יושב עם נתניהו. נקודה יפה אלה פה בנימין ציפר. נקודה יפה. משם למדתי את הלקח. לא, אבל מה שמטריד אותי זה, קודם כל, השמאל עכשיו מגייס מלא מלא בחירים, כן, רמטכ"לים ואלופים ואלה שהיו בלא יודעת איפה. ולמה, זאת אומרת, גם כחול לבן וגם מרץ נמצאת על אחוז החסימה, למה כל המכתבים הם לבני גנץ? למה לא לפרוש? למה זה ליחה? למה גנץ? זה ליחה לא רימה את הציבור. בני גנץ רימה את הציבור ברמה הבסיסית ביותר. על זה הולך לפחות שהוא לא יושב נתניהו. אגב, זו לא הייתה הטענה של הבחירים. הטענה של הבחירים הייתה שהוא יסיים מתחת לאחוז החסימה. אולי תומרת. לא סתם הגברת אפילו לא מוכנה לבוא, לעמוד בפניכם ולהצהיר את מה שהיה צריך להיות ברור וידוע לכל ומובן לכל. היא שולחת עורכי דין. את המשפט כבר העיר במהלך הדיון גם על התצהיר שלה שלמעשה היה תצהיר, לא תצהיר, גם על כל ההתנהלות שלה. אני מקווה שבית המשפט יעתר לבקשתי, אבל גם אם לא, לכל הפחות, עצם העובדה שהגברת הזאת הייתה צריכה לעמוד כאן לפני 9 שופטים ולהתחיל להתנצל ולספק הסברים, לפחות משהו חשוב שעשינו כאן. טוב, כמה דברים. קודם כל הוא אמר שאם זה היה בגופשטיין, אומר זה לא מש כזה, זה היה נראה אחרת כל הדיון הזה. נקודה אחת למחשבה. בית היא התנצלה, היא אמרה שהיא לא התכוונה להשמיד את זיכרון. זאת אומרת, תושבי זיכרון יעקב יכולים לנשום לרווחה, הסכנה חלפה, היא לא תושמד כנראה בשלב הזה. וחוץ מזה היא קיבלה פחות או יותר את המצע הרוויזיוניסטי, כרגע בעד 2 גדות לירדן, גם את הגלעד, היא בעד שזה. היא חזרה בתשובה והיא ציונית והיא בעד חגי ישראל. ובעד זה, כן, למה אתה צוחק? לא, אתה מצחיק אותי. אבל אני חושב, אגב, הוא שכנע אותי, זאת אומרת, אם המהלך הזה היה כדי ליישר אותה... אנחנו מדברים על אבתיסאם מראענה, למי שלא הבין. כן, זה האבתיסאם היומית, אנחנו בפינת האבתיסאם היומית. כן. שוב. אבל באמת, אם המהלך הזה, הוא היה כדי לקבוע נורמה, אז אני באמת חושב שזה דבר שהוא חשוב, כי... חברי, בסוף זאת מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, מדינה ציונית, ומי שכותב כאלה דברים, רוצה לנבחר ציבור וכותב כאלה דברים מזעזעים על השואה ועל זיכרון, זה נראה לי דבר שהוא מטורף. אבל אני זוכר שגם פה באולפן קראנו, יחד, אני קראתי את, את חוק, את סעיף 7א בחוק יסוד הממשלה, ולא ראינו, בחוק יסוד הכנסת, ולא היינו בטוחים שהיא באמת עברה על החוק. נכון. אבל זה נכון שאם היא תאבד סיכום...
היא התנצלה כולה... אבל אם בנצי גופשטיין עשו לי, מה כזה? לא, אבל הנקודה הזאת היא נקודה כן חשובה, כי למה? אני באופן אישי, אגב, חושבת שאסור לפסול אותה, ובאמת זה כלל מאוד בסיסי בדמוקרטיה, שכולם... פתאום לי דמוקרטית גדולה. לא, אבל אני אסביר לך למה. לא, לא, רגע, אני מאזנת, אני מגיעה לעמדה שלך. מה קרה עם כאן? זאת אומרת, אי אפשר שיהיה איפה ואיפה. אם למשל באמת בגץ מחליט שלא לפסול, ושיש פה דמוקרטיה, וכל בן אדם מותר לו לבחור ולהיבחר, אז שלאנשים מכל הקשת הפוליטית מותר לבחור ולהיבחר. אין צדק שווה ולכן הטענה הזאת של בן גביר היא נכונה. נכון, אבל אין צדק שווה בבגץ. היהודים שגרים בקיבוץ רביבים יכולים להוכיח את זה, כשביר הדאג' שם לוקחים להם את השטח ובגץ... ג'וש, אני כבר נותן לך לדבר, אבל לפני שאתה מסנגר עליה, אני רוצה קודם לראות את הסנגור בפועל. לא מני מזוז שהיה השופט, אלא הסנגור שקיבל על זה כסף, כן. יצאנו עכשיו מהדיון בבית המשפט העליון. אני חושב שבית המשפט העליון הבין את הדברים, הבין שמדובר בבקשה שכל כולה היא בקשה פוליטית, חסרת כל יסודות משפטיים ברורים. מעבר לכך, הדברים שנאספו נגד אבתיסאם מראענה, דברים מהארכיון, דברים שהוצאו ממקומונים של זיכרון יעקב בשנת 2008, היא חזרה במאותן אמירות שממילא לא היה בהם שום עילה לפסול אותה. כן, בבקשה, ג'וש. תשמע, קודם כל לא צריך לפסול אותה. אני אגיד לך כמה סיבות. סיבה ראשונה, אני כמו אפרת חושב שצריך לתת לאנשים לרוץ, אלא אם כן באמת אמירות חריגות מאוד ששואלות את זכותה שישראל כאלה להתקיים. בלד נותנים אותו תוקרה למחבלים. וזה בדיוק הנקודה. אם את בלד נותנים למתמודד, שלדעתי, זה ממש, דעתי גבולית בנושא של בלד, תודה. אז בטח, בטח לה אפשר לתת להתמודד. הבעיה הייתה שאמירות, זה לא מאיזה 2008, זה אמירות ממש מהשנים האחרונות לפעמים. היא, לא, זה, היא צריכה לקחת יוזמה, לבקש לפרוש מהרשימה, היא לא מייצגת את מפלגת העבודה, את הערכים של מפלגת העבודה, היא בעצמה לא הצביעה למפלגת העבודה, היא תעשה טוב לכולם, אבל בערוץ הזה, ובתומכי ראש הממשלה, מזל שיש את מספר 7 ברשימת... יש מספר 7 ברשימת העבודה. תודה לאל שיש את אבתיסאם הזאת, ושהיא כן צמודה למפלגת העבודה. תודה לאל שזה מראה בדיוק מה זאת מפלגת העבודה. תודה לאל, המחאי. אוקיי? דבר שני, מה שלי מפריע, זה הקלות שבה בגץ הודיע שאין שום בעיה שהיא תרוץ. זה העניין. לא הודיע דבר כזה עדיין. לא, אני שמעתי שנשיאת בית המשפט העליון, זה לא מתקרב אפילו... אבל זה באמת לא מתקרב. לפסילה. זה לא מתקרב לפסילה. אתה אמרת שרוצים פה ליצור נורמות. אז זה בדיוק יוצר את הנורמה שמותר לעשות הכל, ואחר כך להתנצל. לא, לא, לא. זה בדיוק זה. זה לא מתקרב לפסילה. האם בן גופשטיין מקבל את אותו יחד? טוב, אבא הוא שיאשרו אותה, אבל זה לא משנה. אם עוד לא אישרו, יאשרו אותה, בוא, אתה יודע. זה ברור. זה ברור. בסדר, וטוב, כי אנחנו צריכים את אבתיסאם היומי, וזה חשוב לנו לקמפיין. וכמה קמפיין תעשו את הבחירות על הגב שלנו. מה הם עושים בלי אבתיסאם? מה יש לכם חוץ מפרסומות? אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם אלינו, מ-9 עד 10, אנחנו איתכם עד 10, לא ללכת לשום מקום, בואו נחזור עכשיו לשר אוחנה, שאני מאוד אוהב אותו, הוא שר רציני מאוד בעיניי, בואו נראה מה הוא אמר היום. נושאי נשק הפועלים תוך הגנה עצמית על חייהם או על רכושם אינם איום, הם הזדמנות, הם מכפיל כוח בידי המשטרה ובידי רשויות הביטחון למאבק בפשיעה ובטרור. המסר העולה מהעמדתו לדין של אזרח שומר חוק הפועל כך לדין הוא מסר היום ונורא, הן כלפי האזרחים והן כלפי העבריינים. העבריינים מוגנים, האזרחים מופקרים. טוב, הוא דיבר היום, השר אוחנה, הוא אמר בין היתר דברים מאוד מעניינים לגבי הר ישיף. הוא אומר צריך לשנות את כתב האישום. צריך לשנות את כתב האישום, צריך לתת לאזרחים תחושה שהם יכולים להגן על עצמם מול הפושעים. לאזרחים עוגנים ושומרי חוק צריך לתת נשק וצריך להגן על, לתת להם אפשרות להגן על עצמם וצריך ללכת ביד קשה, והוא מבטיח ללכת ביד קשה מול הפושעים. בעזרת השם אני מאחל לו בהצלחה, כן בבקשה מתן. אני אגיד לך דבר כזה. כשדיברנו פה וכולנו היו פה שיקורי שמחה מהשלום עם המפרציות, זוכר מי לא היה כזה שמח? אני. כי אני אמרתי... אתה אף פעם לא שמח. בסדר, אבל בנושא של השמחה עם השלום, עם המפרציות, בכלל הייתי במוד אחר. והסיבה שאמרתי שמה שקורה בתוך מדינת ישראל, עם הנגב, עם הגליל,
עם המשולש, עם יהודה ושומרון, זאת בעיה חמורה מאוד. יש פה סוסים טרויאנים וצריך להבין את זה, וצריך להגיד את זה בצורה הכי ישרה. לא הבנתי, ערבי ישראל שנייה, שנייה, ג'וש. אבל התנועה האסלאמית, התנועה האסלאמית היא סוס טרויאני, וזה בסדר לומר את זה, ג'וש. עכשיו, ולכן... למה? הבאס דווקא מדבר זמירות אחרות. פלג הצפוני של ראאד סלאח זה אחים המוסלמים. אדוני, אתה לא... לא, אבל הבאס הוא גם... רגע, מה זה קשור? סליחה שנייה, הבאס הוא התנועה האסלאמית. הפלג הדרומי, הוא הפלג הדרומי. בסדר. גם הבדואים זה הפלג הזה בדרום. אנחנו... לא נכון. התנועה האסלאמית, הפלג הצפוני, הוא הכי דומיננטי בנגב. בסדר. עכשיו, אני אומר דבר כזה. לא קיבלתם את הממו, עכשיו אנחנו בעד רע. כאשר אנחנו מסתכלים על מה שקורה במדינת ישראל, על איבוד הריבונות שלנו בפנים, בנגב, בגליל, במשולש ובמקומות כאלה, ואנחנו רואים שהמשטרה יש לה יותר אומץ לפעול מול האדם הישר, היהודי הופך להיות יותר אפקל במולדתו, במדינת הלאום שלו. זאת בעיה חמורה, ולכן אני באמת מחזק את, את השר אמיר אוחנה שאומר את זה בצורה גלויה. צריך פה לשנות... בוא נראה שהוא במקום. עושה. בוא נראה שהוא עושה. נכון, בוודאי. כן, באמת צריך לעשות. לא אני, בעד, אני בעד שלא, במקרה שלא, אני לא בעד לתת נשק לכולם, כי זה מטורף. כאילו, אני לא חושב שזה ראוי, כי אנחנו רואים מה שקורה בארצות הברית, שיש חגיגות כאלה של נשק, ואנשים יורים ברחוב, כל מיני מופרים. ברור. במקרה שלא, אני חושב שצריך, על פי מה שאני מבין, צריך לזכות אותו. האיש הזה באמת, זה צועק לעיניים. הוא פעל מתוך הגנה עצמית, הוא לא אדם שבא לרצוח מישהו. זה פשוט, במקרה שלו הספציפי, בית המשפט צריך לטפל בזה. להקל אליו מאוד, לא יותר מזה. אני מסכימה, אגב, אני באמת חשה המון המון רחמים כלפי המקרה הזה, כי באמת, ללא ספק, מדובר פה בבן אדם, זה לא בן אדם אלים שבא לזה, בן אדם שחש מאוד מאוד מאוים, ולדעתי, לכן גם הדיון סביבו הוא לא נכון, וצריך לקחת את זה למקום של הדברים שמה שאמר אוחנה, זה הדיון. מה רמת המשילות בנגב? מה הרמה של כמה האזרחים בנגב מרגישים בטוחים? כך צריך להיות הדיון. לא אם לתת לאנשים נשק או לא. כמה המשטרה חזקה שם, כמה... אם אפשר להגיד תודה רבה על הממשלה, על הדברים הטובים שהיא עשתה, אפשר גם להציב ביקורת על הדברים הפחות טובים. כשאתה רוצה לתת נשק לאזרחים, אתה בעצם אומר, המשטרה שלי חלשה. וזו האמירה מאוד משמעותית. אורחנה בעצם מודה שאין שום, לא רק שאין משילות... למה? כל חייב וטוב לנשק, כל בחור על המשמר, מה קרה? נשק לא צריך להיות בידי אזרחים, אלא אם כן... לא, ככה המילים, משהו כזה, נכון? כל בחור וטוב לנשק, כן. אוקיי, הניסיון... סליחה, מה עם הבחורות? איפה ארגוני אנשים? הניסיון של אוחנה לחלק פה כלי נשק הוא לא נכון, הוא מוטעה. רגע, הוא אמר שצריך לחלק נשק? לא, אני מגזים. הוא לא אמר... הוא בעד להוריד את הרף של הקריטריון בעניין נשק... אדוני, הם הפסיקו לפחד. אתה רוצה שאני אגיד לך את זה בצורה פשוטה? הם הפסיקו לפחד. לא יודע מה זה הם, ולא יודע מי האנשים יש לך לדבר. אין מורה מלכות. אני אומר לך, צריך להפריד את הדברים ולא להרבב את הכל. אריה שיף לא עומד לדין על רצח של אף אחד, אוקיי? הוא, הסרטון מאוד מאוד ברור, היה ניסיון לגנוב לו את הרכב מחוץ לבית, הוא מדבר עם הבחור, מטווח מאוד מאוד קצר, יורה בו, החליטו להעמיד אותו לדין, לא על העבירה הכי חמורה בספר החוקים. הריגה בקלות דעת. אוקיי, על המתה בקלות דעת. לא צריך להעמיד אותו לדין. מספיק עם ההפקרות הזאת, שאנשים נכנסים לך הביתה וגונבים לך דברים. המקרה שאריה שיף, אריה מכוון. אתה השתגעת? גם מה שהפעת. אתה רגע אמרת את זה? אתה השתגעת? אני השתגעתי. לראות בערבים, לראות בפרחים. לא, אני אמרתי ערבים. למה אתה גזר? נכון, הם הפסיקו לפחד. נכון מאוד, ונמאס לי מהפוליטיקלי קורקט שלכם. הזדמנות זו אני גם אומר שנמאס לי מהפוליטיקלי קורקט. במקרה הזה אני פה מחזיק יד לזה. ג'וש, ג'וש בריינר, יהושע. עיתון הארץ. הוא התחיל טוב. גם אנחנו אף פעם לא יכולים לדעת, גם אותה פריצה שהייתה למחנה ב... זה בדרום, שאמרו שזה, חשבו שזה בדואים, בסוף יצא שזה היה מתוזמן על ידי יהודים. לא מתוזמן, אני לא מציע לראות בהם, גם ביהודים. לא, אין לו בעיה, הוא תראה אפשר לתת נשק, בארץ שלנו אסור לתת נשק ככה חופשי. רגע, צריך להפריד, בתחילת הדברים שלך הסכמתי, כי זה נכון שזה משטרה, במקרה שלו צריך להיות... מאיפה הבאת את היקרה? הבאתי זה מזה שאנשים יפסיקו לפרוץ פה לאנשים, לאנוס ילדה בת עשר, לקחת להם את המפתחות והתיקים. אבל איך הדבר הזה? אבל למה למנוע? שאר ישיף לא ישיף. הכל קשור להכל. תודה רבה, אני מציג את הדיון הזה. המרחק בין ערד לבין בירד. תשמעו, צריך דבר אחד. אחד ויחיד.
לדרוש הקמת ועדת חקירה ממלכתית בדלתיים פתוחות לאירועי יהוד. לאירועי יהוד, לא לאירועי, כילדי, כפרשת ילדי תימן נערכו כבר. הציב באותה תקופה, שזה אבי העיקר, השם יקום דמו, תתנו לי, תחסמו את ידיי, קשרו את ידיי, אפילו היה קריקטורה שעשו בה, הוא יצר בעיתון של אוהלי יעקב, שהוא עזוק בידיים ורגליים, תנו לי רק את הפה. תנו לי רק את הפה לדבר, אבל בוועדת חקירה ממלכתית, לעיני כל העם. טוב, זה הבן של עוזי משולם, זכרו לברכה, שנהרג על ידי המשטרה במהלך המאבק שלו למען ילדי תימן החטופים. פצע כואב, שדי תושטש, צריך להגיד, של ישראל השנייה שתוטה שם מתחת לשטיח. אני רואה שאתה מצקצק. אני רוצה להגיד שכל המאבק הזה, הוא יכול היה להיות, המאבק של המשפחות של החטופים, והילדים שנעלמו, יכול היה להיות הרבה יותר אפקטיבי, אילו הם כל הארגונים שהיו מאוחדים ביניהם. מה שקורה שם, זה שמתאים... לא, רק שנייה, צריך להגיד שיש ניסיון לסגור סוף סוף את הפרשה בסדר, הזאת. בסדר, העניין הוא שאתה סוגר עם משהו, ואז מישהו למי שלא יודע, שנייה. כן, ברור, ברור. ולתת פיצוי, נכון. כן, של מאות אלפי שקלים, 150 אלף, 250 אלף למשפחות. נכון. זה ניסיון לסגור את הפרק ניסיון, הזה. ואז תאמין לי שיסכמו את זה עם מישהו, ואז קבוצה אחרת יותר קיצונית תגיד, אני לא, לא, מה פתאום, אנחנו רוצים ש... לא יודע, יתלו בכיכר העיר את, לא יודע מי שם, היה איזה רופאים שכל מיני שגרבו לה... אני חושב שהפיצויים הם דבר שהוא מאוד חשוב וצריך לעשות אותם. אני חושב שפשוט לא צריך להתחיל עם הכסף. אני מאוד מעריך את ממשלת ישראל שאתה מוכנה לפתוח את פנדורה. בוא, אנחנו 70 שנה אחרי. לא, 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 מה שאני מתכוון... זה שהכסף צריך לבוא אחרון ולא ראשון, כי כשהכסף בא ראשון, אז יש... איזה ראשון? מתן, אנחנו 70 שנה, אנחנו 70 שנה אחרי. לא, אבל התכוון להכרה, הכרה. עטיבת הפנדורה נפתחה רק לאחרונה. לא. עכשיו, אם... מה, רק לפני כמה... היו שלוש ועדות חקירה. עוזי משולם, זה לפני 20 שנה. עוזי משולם פעל, ניסו רק לסגור ולטייח. עכשיו, לאחרונה, בשנים האחרונות, ממשלת ישראל ניסתה לפתוח את זה. עכשיו, קודם כל צריך להנגיש את המידע לאנשים שחיים בתחושה שחטפו להם את הילדים ויכול להיות שהם חיים איפשהו, או שרצחו להם את הילדים. צריך, אחרי הנגשה, לדעתי, ואחרי סוג של התנצלות, צריך אז לבוא האלמנט של הפיצויים, ולא לפני. אוקיי. כן, רבותיי, גברתי. לא, למה כסף אבל? אני לא מבינה למה הפיצויים זה טוב עם כסף. לא, כי כסף יש לו משמעות. כסף זה... אבל זה לא צריך לבוא בתור הדבר הזה. גם בכל חברה, גם בחברות... לא יודע, צריך לעשות גם גרמניה, אחרי השואה. גם גרמניה שלנו. גם כשעושים סולחה אצל הערבים משלמים כסף. לא להשוות. מה זאת אומרת? לא, בטח שלא להשוות, אבל כסף זה אחד האלמנטים. אבל שירשם. לא, קודם כל, שנייה, אם אנחנו מדברים... מה שצריך... יש הבדל, ניצולי מלחמה נניח, וזה, לתת להם כסף, לתת להם הזדמנות לשקם את חייהם. כסף זה פיצוי. זה עוד משהו שהוא הגיוני. כסף זה פיצוי. כן, כסף זה פיצוי. לפני אני רגע. בתור חרדית לא יודעת מה זה כסף. לפני... נו טוב. פאפו. אני לא מתווכח עם הבן של עוזי משולם. הכאב של... הוא כאב שלו. יפה להתווכח עם הכאב של... של בן שאבא שלו נהרג. אבל גם צריך לדבר, יש פה איזה סוג ניסיון לעשות גלוריפיקציה לדמות שהיא בלשון המעטה מאוד שנויה במחלוקת. זה לא היה סיפור של... לא רצחו פה את עוזי משולם. בוא, יש שאתה יודע חילוקי דעות אם לא הייתה שם יד קלה מאוד על ההדק. אוקיי, עכשיו, לגבי ילדי תימן. קודם כל, הפיצוי נראה לי קצת מוזר מאוד שנותנים פיצוי כזה, ערב בחירות. זה לא נראה טוב. כמו שלא סוגרים את גלי צהל ערב הבחירות ולא עושים מהלכים דרמטיים, לא הולכים למהלך שדבר כזה אחרי 70 שנה, פתאום ערב בחירות. זה לא נראה טוב, ויש כל הזמן בחירות, הוא באמת, זה... לא, גנצ'י נתן עכשיו 70 מיליון לתרבות, זה לא מוזר. לא, זה לא דומה, אבל... לא, תשמעו, אם תקופת בחירות יכולה לדחות חוקים, אגב, יש חוקים שמחכים שנתיים בגלל הבחירות. אני חושב שבמקרה הזה זה משהו סמלי, היה צריך באמת לקום מישהו ולהגיד, חטאנו, פשענו. טוב שיש בחירות. אבל אף אחד לא מוכן לעשות את זה, כי מי שחטא ופשע זה האליטות הישראלית. ושמעתי הבוקר ברשת ב' את דוקטור דוב לויטן, שמכיר את התחום הזה, חוקר אותו כבר עשרות שנים. אני מציע להפנות, אני מקבל כל משהו. יש המון חוקרים שחולקים עליו מאוד. רבותיי, היה היום ניסיון פיגוע. תראו את הבחור הצעיר הזה, איך הוא מגיב, זה דבר מדהים. בבקשה. בנימין כהן. בנימין כהן קוראים לו? כן. איזה גבר. אריה ציון. באמת גבר. טוב, הבחור הזה קוראים לו בנימין כהן. מאיפה הוא? מיצר, לא? מיצר? כן.
לפי אורך הצמות הוא מיצר, הפאות, הגזומבות. הוא ניסה לדקור אותו והוא ברח, המחבל הזה ברח. יפה, אנחנו רוצים להגיד שאנחנו אומרים לו יישר כוח. בואו נשמע אותו אומר כמה מילים. כן, בבקשה. גורם צהר גדולה, אני עומד פה הרבה, נוסע לישיבה. ופתאום הולך אל איזה ערבי, הולך אל אליאת. אני לא מבין מה הוא רוצה, כשהוא מטר ממני שלף סכין. אז התחלתי לצרוח עליו, להשתולל קצת, הבאתי איזה בעיטה באוויר, ראיתי שהוא פפה, אז ברחתי. רצתי איזה 100-200 מטר למעלה, התקשרתי למשטרה, בינתיים הוא כבר הלך. זהו, בא צהר, ומאז זה כל האירוע. יפה. אתה יודע מה הייתה התחושה שלי כשצפיתי בסרטון הזה? זה פשוט הזיה. כל הזמן אמרתי, יו, רק שהוא לא ייקח מהערבית הסכין וידקור אותו חליל, רק שלא, כאילו, הפרשה הזאת של אלאור עזריה וזה, וישר אמרתי, רק שהיהודי הזה לא יעשה שטות וחלילה ידקור את הערבי, כי אוי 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 מה שיהיה פה אם זה מה שהוא יעשה. במקום שאני מסתכלת על הסרטון וכאילו להיות בפחד... שרק היהודי לא יסתבך. כן, שרק היהודי לא יסתבך, זו החרדה שהייתה לי בצפייה בסרטון הזה. איזה מציאות גלותית בגלל בג"ץ. בגלל מה קשור בגלל, תגיד לי, מה קשור? קודם כל, מה קשור לבגץ? מה זה קשור? צודק. אגב, כי אלאור עזריה בכלל לא הגיע לבגץ. בגלל כל מה שאתה משפט. עכשיו, הנה, נכון. לא, לא קשור בכלל. אני, מה שאני רואה זה שמזל, הוא צריך להגיד ברכת הגומל, וזהו, הוא ניצל וברח. כל הכבוד לתות. לא, אבל הוא יגיד יפה. נכון. מספרים שבעמק ישראל, הערבים קראו ליהודים וואלה דלמות. ואז בא אלכסנדר זייד, אמרו אלה אבן ישראל, כן, בני ישראל. הוא חשב שהיהודי הזה הוא וואלה דלמות, ובסוף הוא בן ישראל. ואגב, בעמק ישראל, אם אתה כבר מזכיר, כן, כשערבי אנס יהודייה, אז סרסו אותו. ואז הפסיקו... ואז הפסיקו... למה אתה מצביע עליי? אני עשיתי ממש... לא, כי אתה אמרת לי מה אתה אומר. אני תמכתי בדבר כזה. אז את הבדואי שאנס את הילדה בת 10, צריך לסרס. הבדואי שיעמוד לדין בבית משפט, שבית משפט יטפל בזה, ושהמשטרה תתחיל למשול בנגב. אוקיי? אבל לא התפקיד שלך להתחיל לרסס אנשים. אם יסרסו אותו... זה לא התפקיד שלך לרסס אנשים. אז לא יהיו עוד מקרים שאונסים ילדה בת 10. תודה רבה, פרסומות בבקשה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מתן, יש לך איזה עדכון? יש לך חצי דקה? כן, לעניין? אני חייב לציין, מבקר המדינה יבדוק את הצילומים ביום הקלפיות ויעבור על הדברים. תקפו את אם תרצו המון בשבוע האחרון על הנושא של, אנחנו שמנו על השולחן את הנושא של תואר הבחירות, על הסכנה של זיופים, כל השמאל צעק ובכה, והנה עובדה שגם מבקר המדינה מודע לבעיה הזאת, אז בואו נשים את הדברים על השולחן. חשוב לשמור מה שמעביר אותנו במעבר הכי טבעי ליאללה תקתק. השבוע מגיע חג הפורים בעזרת השם, ומשום מה רוב האנשים שסביבי לא כל כך שמחים שפורים מגיע, ואפילו הרבה אנשים טענו שוואלה פורים בשבילם זה חג עצוב. ואני חשבתי לעצמי, אולי אנחנו צריכים להתחיל להתעלם מכל הלחצים החברתיים האלה והמקובלויות, מקובל לעשות, מקובל להתחפש, מקובל לשלוח משלוחי מנות. יאללה, בוא נשכח מכל זה, שכל אחד יעשה מה שטוב לו, ומה שמשמח אותו, מה שחשוב בחג הזה זה לשמוח. אתם יודעים שאפשר לראות הרי את התוכנית שלנו באפליקציה. עכשיו, יש ישראלים, יש בחור אחד נפלא שגר בשוודיה, וכותב לי ככה, הוא רואה את השידור משוודיה, וכותב ככה, מתן, ערב טוב, לא מבין איך אנשים לא רוצים להתחסן. אנחנו כאן בשוודיה מייחלים מאוד לחיסון, בגלל שאשתי עברה השתלת ריאות, והחיסון היה עוזר מאוד. אבל אין מספיק חיסונים, אין. תראו לכם, שוודיה, 11 מיליון תושבים, לא כזה רחוק ממה שקורה פה, ואין להם חיסונים. צריך להעריך את מדינת ישראל, לברך אותה, פשוט מדהים. היום עבר בכנסת חוק שנותן לרשויות המקומיות מידע על אנשים שלא התחסנו. אנחנו כמובן בעד חיסונים, ומי שיכול חייב לצאת להתחסן. אבל לא יכול להיות שהרשות המקומית תקבל מידע רפואי כל כך רגיש, טיפה הגזמנו, גם במהלך משבר חירום, גם לאזרח יש זכויות. אין עד לא ידע בפורים. ואין כל מיני מופעי בידור, אבל יש לנו מופע בידור נהדר, וזה החדשות בטלוויזיה. כאילו, החדשות שאנחנו רואים את כל הליצנים שהמועמדים לבחירות, שמנסים את כוחם להתחרות בנתניהו, וזאת בדיחה, פשוט בדיחה. אני צוחק כל הזמן. יפה, תם הטקס. תודה שהייתם איתנו. תודה למתן פלג, תודה לבני ציפר, אפרת פינקל, ג'וש בריינר, תודה גם לכם. מחר פורים, שיהיה לכם פורים שמח.